ככה, אני פשוט שם פה את הצינור בתוך הזה, אני משחיל את זה. פה אני שם טיימר, מסובב את זה, ועוד כמה דקות זה פשוט יתחיל להוציא עדים ואני כבר מראה לכם. זהו, אז עכשיו אחרי שחיכינו 10 דקות, הסאונה, אתם רואים, מתחילה להתמלא בעדים ולהתחמם כבר מרגישים את החום, וכמובן אפשר לשים בתוך הכלי 80 אתרים, שאז בכלל אקליפטוס או מנטה או כל דבר אחר, וממש יהיה לכם עוד יותר ארומטי וכיף בתוך הסאונה. ובעצם הסאונה נסגרת בריצ'ראץ', מבפנים יש גם ריצ'ראץ', אנחנו סוגרים על עצמנו וככה יושבים בתוך הסאונה. פה יש פתחים שאפשר להוציא ידיים, לקרוא ספר בינתיים, או להניח פה את הטלפון אפילו אם רוצים להדין הטלפון, ולשבת וליהנות בחורף החם הקר בתוך הסאונה.